בואו נעשה ככה, נציג ואז נשתף מסך ואז נגיד שלום, אני אהור, אני עשיתי אהור של סטארט-אפ קטן בשם פיזבק. אני אתן לכם שתי התנצלויות טכניות. הראשונה היא שיש לי את המחשב האחרון בעולם בלי מצלמה, אבל זה בסדר, רוב מה שנראה זה קוד על המסך, אז אני לא כזה מעניין. וההתנצלות השנייה היא שהאוזניות שלי מאוד אוהבות פתאום להתנתק. אז יש לי מוזיקה חלשה ברקע, וכל פעם שאני אשים לב שהיא נעצרה, אני אגיד לכם שנייה, אני מחבר את האוזניות שוב, אבל בינתיים מה שיקרה זה שאני לא אשמע שאלות עד אז. אז היום אנחנו הולכים לעסוק ב... הבעיה הגדולה שלך תהיה איך לשחזר את החוויה שנפגש פנים על פנים. אנחנו פשוט נעשה את זה עוד חודש לפי מה שרם אמר קודם. לא, אז אתה תצטרך מדי פעם להיעלם מאחורי הפודיום או משהו כזה. אני יכול לנסות להיעלם מאחורי הפודיום. אתם יכולים לזרוק על העגבניות, לא יודע מה. אז אנחנו הולכים לדבר היום על, לפי פיל קלטון, שני הדברים הקשים במדעי המחשב, שהם cache and validation, ולתת שמות לדברים. יש כאלה שמוסיפים לרשימה הזאת גם את off by one errors, אבל היה לי off by one ושכחתי להוסיף על זה שקף. קאשים הם אחד ה... כאילו, כלים הכי הכי שימושיים שיש בעולם, וממש ממש חשוב להכיר אותם לעומק כמתכנת, אז אני אדבר עליהם הרבה כדי להיות יכול לדבר טיפה על קאשן ולידיישן, ונעשה בונוס נחמד על איך לתת שמות דברים לפי, שמות יפים לדברים, כדי שלהרצאה תוכל להיות כותרת יפה. אז קאשים, קצת קוד. נגיד שאנחנו כותבים פיבונאצ'י, כולכם בטח נתקלתם איפשהו בלימודים שלכם בפונקציית הפיבונאצ'י הנפלאה שמוגדרת ככה. אתם בטח רואים את זה, לי זה מוסתר על ידי הזום, כן, שמוגדרת ככה, ואז אפשר נגיד, לא יודע, להציג את פיבונאצ'י 10. והוא ממש מתעצבן עליי, כי זה עשה מלא מלא רקורסיה, אז אולי נציג את פיבונאצ'י 5. אין לך תנאי יציאה שאם זה 0. אין לי תנאי עצירה, כן. If, אין, אני אומר לעצמי, אני רוצה לכתוב קוד מולם, אז אני לא אכתוב פונקציה שלמה מראש, אני אשאיר לעצמי לכתוב משהו... זה הכי כיף לראות את הטעויות האלה. לייב עם אנשים, ואז אני שוכח לכתוב אותו, ומקבל שטויות. פיבונאצ'י 10, נותן איזה מספר יפה כזה, פיבונאצ'י 20, נותן איזה מספר יפה כזה, פיבונאצ'י 40, נתקע לנצח. כי זה מימוש ממש ממש גרוע של פיבונאצ'י. הוא רקורסיבי, והוא כאילו, כדי לחשב את פיבונאצ'י 40, הוא מחשב פעם אחת את 49 ופעם אחת את 48, אבל, את 39 ו-38, אבל בשביל לחשב את 39 הוא מחשב את 38 ו-37, כלומר את 38 הוא צריך לחשב פעמיים, את 37 הוא כבר צריך לחשב שלוש פעמים, והדבר הזה עולה אקספוננציאלית ונהיה כמות פסיכית של קריאות. נגיד אם נעשה פרינט ל-N כל פעם שאנחנו מגיעים לפה, ולא יודע, נקטין את זה למשהו סביר כמו 10, אז וואו, אלה היו הרבה קריאות. 9, 8, 7, 6, 5, 8, ואז שוב 2, 1, ונגיד, לא יודע, פה יהיה שוב את 7, וכל הירידות מ-7 עד 0, ואז מ-4, וקיצור, זוועה של מלא מלא קריאות כדי לחשב את פיבונאצ'י 10. אפשר לעשות שיפור אלגוריתמי, אני יכול לכתוב את הפונקציית פיבונאצ'י היותר טובה, שכאילו אומרת... a, b שווה 0, 1, for i in range n פחות 1, אני מאמין שיהיה הדבר הנכון לעשות, a, b שווה b, a ועוד b, ואז return בסוף את a,
לא, זה רינג' אין ממש. וזה יחזיר תשובה מיד גם לפיבונאצ'י 40, וגם לפיבונאצ'י 1000, וגם לפיבונאצ'י 100,000. זה רץ ממש ממש מהר. אבל הדבר הזה דרש ממני לעשות שיפור אלגוריתמי ממש, לעצור, לחשוב על, על הבעיה שלי, לעשות דברים חכמים, ורק אז יכולתי לקבל תשובה. וגם זה קוד יותר מסובך, שיותר רחוק מהגדרת הבעיה שנתן לי המתמטיקאי. יש דבר הרבה יותר פשוט שאפשר לעשות. אפשר לעשות import func tools, ואז לכתוב פה strudel func tools נקודה cache, ואז לעשות ככה, פאנטונס נקודה... פאנקטול זה LRU קש. לא, לא. יש גם קש. פשוט את גרסת החדש של פייתון. טוב, אני יכול לעשות LRU קש נון. אני יכול לעשות LRU cache non, ואני מבטיח לכם שזה עושה אותו דבר כמו cache, ואני אקבל את התשובה לפיבונאצ'י 40 מיד, וגם לפיבונאצ'י 1000, שזה... מעניין היה לראות את הזמנים. אוקיי, לפחות ל-100. ממש ממש מיד, כאילו, ואם נסתכל על מה קרה פה, נראה שהוא קרה לכל פיבונאצ'י של מספר פעם אחת. מה בעצם עשה הדבר הזה? בואו נכתוב בעצמנו את אותו דבר, בלי העזרה של הספרייה הסטנדרטית. בעצם אמרנו, יש לנו איזשהו קאש, שהוא, לא יודע, דיקשנרי נגיד, ואמרנו, אם N נמצא בקאש, אז ריטרן קאש במקום N, או איך שאני יותר אוהב לכתוב את זה, אם N לא היה בקאש, אז נעשה כל מיני דברים, ואז תמיד נעשה ריטרן קאש. כאן למעשה מה שנעשה במקום ריטרן יהיה להגיד קאש במקום N שווה לזה. אז מה אמרנו? הגענו לפיבונאצ'י של N, אם N לא בקש אנחנו מחשבים את קאש N, ואז בסוף אנחנו מחזירים את קאש N. כלומר, פעם שנייה שקוראים לפיבונאצ'י עם אותו N, זה כבר בקאש, וזה יעבוד אותו דבר. אתם רואים, קוראים פעם אחת, פעמיים. לכל... אוקיי, קוראים לו פעמיים, אבל נכנסים לתוך החישוב פעם אחת. הפעם השנייה היא פשוט שימוש בדיקשנרי. כניסה, כאילו, קריאה מדיקשנרי, שזה או של, או של אחד בממוצע. וזה היה סוג של קסם. בלי לדעת כלום על האלגוריתם שלי, האצתי אותו מאקספוננציאלי לליניארי. וזה הקסם של קשים, של להגיד, יש לי פעולה איטית, היא הצוואר בקבוק של התוכנה שלי, בואו נזכור את התוצאה שלה. ומגניב. מספיק שאני אזכור את התוצאה שלה, אני לא צריך לפחד יותר מהפעולה הזאת. דברים ירוצו מהר. והדבר הזה קורה כל הזמן, בכל השכבות של, של כל דבר שאנחנו מתכנתים, אני אדבר על זה עוד רגע. אני רק אגיד, זה פחות או יותר מה ש-LRU cache non עושה, הוא עוטף את הפונקציה הזאת באיזה קוד כזה שעושה את ה-if הזה קודם, ואז קורא לפונקציה רק אם צריך. כן, יכולתי לכתוב בעצמי def cache func def f חובית args c שווה dict if args not in C, C args שווה F funk. ו-funk, בחובית args,
return c args, ופה אני מחזיר את f, ואז אני חוזר לפיבונאצ'י הפשוטה שלי. return n, return z, לא צריך את ה-else, ואני שם פה שטודל קש, וגם זה יעבוד מהר, ותן תוצאה נכונה. כי זה תכלס מה שקש עושה. לפנקטוז יש LRU קש, שהוא אפילו יותר מגניב מזה, אפשר לתת לו גודל מקסימלי. למה אני רוצה את זה? כי לרוב בעולם האמיתי, אני לא יכול להרשות לעצמי כמות אינסופית של קש. יש לי רם מוגבל, יש לי עוד דברים שרבים איתי על הרם. אני לא רוצה לשמור את כל התוצאות של כל קריאה לפיבונאצ'י ever בהיסטוריה. אני רוצה אבל להקצות קצת מקום, נגיד 8 ערכים, לא הרבה, כדי שאני אוכל לעשות עם זה משהו, ובואו נריץ את זה. גם זה רץ די מיד. תכלס, נראה אפילו שזה קרה לפונקציה הזאת פעם אחת כל פעם. זה נכון גם אם אני אכתוב פה 1000, אני חושב שכן, בגלל איך שפיבונאצ'י בנויה. זה עבד ממש טוב עד שהגענו לריקרשן, ללימיט של כמה פונקציות בתוך פונקציות בתוך פונקציות אפשר. אז נגיד אם הייתי כותב פה 500, נראה שהוא היה שמח. אוקיי, 480, תחוס עליי פייתון? כן, נראה שהוא היה שמח. רק על ידי זה ששמרתי 8 ערכים. מה עושה LRU קש בעצם? זה מין דיקשנרי כזה שהוא זוכר גם מתי פעם האחרונה השתמשו בכל ערך בדיקשנרי, ואם הוא רוצה להוסיף ערך תשיעי לדיקשנרי, אז הוא קודם מוחק את הערך שלא ניגשו אליו כבר הכי הרבה זמן. והרבה פעמים לשים LRU קש קטן, זה מספיק כדי לפתור בעיות גדולות. במקרה המיוחד של פיבונאצ'י, אני חושב ש... טוב, 2 עדיין עושה הרבה, אבל 3... עם 3 כבר הסתדרנו. וגם 2 כנראה ש... אם לא הייתי תוקע פה פרינט שיעט לי את החיים, אז הפונקציה הזאת בסוף תחזור. זה ייקח לה די הרבה זמן, אבל היא תחזור, ונגיד על 40 זה ירוץ מאוד מאוד מהר. כן, ממש מהר. זוכרים שבלי הקש הזה, 40 לא חוזר. לא באיזה זמן סביר כזה שאפשר לדבר עליו. כנראה יכולים להישאר פה עד שאר ההרצאה וזה לא יסתיים. אז קשים זה ממש מגניב. קשים זה אחד הכלים המגניבים ביותר בתכנות, הוא פשוט עובד. דוד שואל על צורת הכתיבה של פונקציית הקש. הסיפור הזה של שטרודל קש, כן? זה נקרא דקורטור, וזה דרך סינטקטיק שוגר להגיד לפייתון, פיבונאצ'י שווה קש של פיבונאצ'י. ומה עושה קש? היא מקבלת איזה פאנק, היא מגדירה F, והיא מחזירה את F, ו-F משתמש בפאנק. אז כאילו, עכשיו כשאני קורא לפיבונאצ'י, זה לא קורה לפונקציה הזאת, זה קורה לפונקציה הזאת. שמכירה את פאנק ומשתמשת בה, ומכירה גם את ה-C הזה ומשתמשת בו. הספרייה הסטנדרטית של פייתון מגדירה כל מיני דקורטורים נחמדים לשימושנו, כמו את LRU קש. הדבר הזה. מקווה שזה ענה? מגניב. אז זאת הייתה דוגמה מאוד מאוד פשוטה, ראינו גם לזה שקשים זה טוב, גם לזה שקשים יכולים להיות מוגבלים בגודל שלהם, וזה עדיין יהיה ממש טוב. ואנחנו עכשיו נחזור למצגת ונראה שאותם דברים משמשים בדיוק בכמעט כל תחום של מדעי המחשב ושל תכנות ושל חומרה ותוכנה, ועושים שם קסמים מדהימים. כי זה כל כך הרבה יותר זול כשיש בעיית ביצועים להוסיף קש מאשר לסבך את הקוד שלנו. בואו נדבר על קשים בהארדוור למשל. במעבד שלנו יש מלא קשים. אתם מכירים את הארכיטקטורה שאומרת שיש מעבד ויש זיכרון ויש מקלדת ומסך? אז כמובן שבאמצע יש קש. לא ישר ניגשים לרם, כי רם זה נורא איטי,
לוקח איזה 63 ננו שניות לקרוא מהרם, וכאילו הרג'יסטרס, שזה היה כזה, לא יודע, 100 בתים של זיכרון שנמצאים ממש בתוך המעבד, ולכל אחד מהם יש שם, לוקח שליש ננו שנייה לקרוא להם, וכאילו, נוברים פה על פי 200 בערך. זה די פסיכי. אז תקעו קאש, וזה לא הספיק. אז תקעו עוד שכבה של קאש, ותקעו עוד שכבה של קאש, ועוד שכבה של קאש. באופן לא מפתיע, CPU קאש, אם נסתכל על זה, אז הארכיטקטורה נראית בערך ככה. יש מעבד, ואז יש level 1 caches, שהם, לא רגע, הנה. כן. יש לנו כמה קורים, ויש לנו לכל core instruction cache ודאטה cache, ולקורים אחרים יש instruction cache ודאטה cache משלהם, והם לא ניזונים מהרם, חס וחלילה, רם זה נורא יקר. הם ניזונים מה-L2 קאש, שהוא עדיין בתוך המעבד, וה-L3 קאש הוא יותר רחוק, אני לא בטוח שאני יודע להסביר באיזה מובן הוא יותר רחוק, אבל אני חושב שהוא פשוט א' צ'יפ, אבל יותר רחוק, וזה משנה מבחינת מהירות האור זה שהוא יותר רחוק, אבל יכול להיות שאני טועה. כן, כל פעם שאנחנו מנסים לקרוא מהרם, אני חושב שזה גם משנה מבחינת המהירות של הזיכרון. ה-L1 ויותר מהיר מ-L2, וזה כן, לא אבל רק הם יותר מהירים, כאילו, זה לא שהם רק יותר מהירים ויותר קטנים זה קשור, אחרת היינו זה לא, זה רואים, לא, זה לא, לא צריך בגלל רם, אנחנו פשוט נשים L1 קאש ממש גדול. לא, כי L1 קאש הוא מאוד מאוד יקר. ככל שהזיכרון יותר מהיר, המחיר שלו גם עולה יותר. אז זה מה שאני אומר, הוא מאוד יקר, כי הוא תופס נדלן מאוד יקר. כן, הנה, כאן יש לנו קור, וליד הקור יש L1 קאש, והוא ממש קרוב. פיזית, כאילו, ומבחינת זה שלחשמל לוקח את מהירות האור לזוז, זה משפיע, זה שהוא ממש קרוב. וה-L2 הוא יותר גדול, מה שאומר שהחצי הרחוק שלו, יותר רחוק מהמעבד. סליחה, זה ה-L1 וזה ה-L2. וה-L3, שהוא כבר משותף לכל הקורס ביחד, בניגוד לדיאגרמה הקודמת שבה גם L2 היה משותף לכולם, הוא עוד יותר רחוק, וכאילו הקבל יותר ארוך, אז כזה, אז זה יותר איטי, לגשת אליו. מצד שני, אפשר לשים יותר ממנו, כי הוא יותר רחוק, ודברים לא כאלה קרובים. הלכו לי אוזניות, אני אני אשמע שאלות שוב. ואז יש את הרם שהרבה יותר רחוק מזה, אבל אפשר לשים הרבה יותר ממנו, כי זה צ'יפים נפרדים, ואפשר לקרר אותם בנפרד, וכל מיני דברים נכון, ואפשר לייצר אותם בפרוסס אחר, בתהליך אחר שהוא יותר מתאים לייצור רם, וכל מיני סיבות שהם יהיו הרבה הרבה יותר זולים. וכמובן שאחרי זה יש את ההרדיסק, כאילו, אמרנו שרם זה נורא נורא איטי, זה 69 ננוסקנד, הרדיסק היום הוא עשירית מיליסקנד, זה כאילו מה? מאה ננוסקנד? לא זוכר, אני כנראה טועה בשלושה סדרי גודל או משהו. ולפעמים יש לנו ספינינג דיסק, ממש כזה דיסק מגנטי שהוא הרבה יותר איטי, אבל כאילו אבל הרבה הרבה יותר זול. והוא כבר פי 300 יותר איטי מהסוליד סטייט, מה-SSD. אז כמובן שעל ספינינג דיסקס של ימינו יש איזה ג'יגבייט של כאילו סוליד סטייט קאש לדברים האחרונים שעבדת איתם, כדי שיהיה יותר מהיר ויותר נחמד. בגדול, בכל מקום בטכנולוגיה דיגיטלית שאנחנו מסתכלים, איזה מהנדס אמר זה איטי, אין לי כאילו בואו נעיץ את זה בקלות ובזול, נתקע שם קאש. וזה קאש על קאש על קאש על קאש על קאש על קאש על קאש. כמובן שכשמערכת ההפעלה, כשאתם מבקשים מערכת ההפעלה לקרוא מהדיסק, היא לא באמת תלך לדיסק, זה נורא איטי. היא תלך לקאש שלה של הדיסק. אני אעשה שנייה כזה, פרפורמנס, וראה ממורי, שיש לי 14 ג'יגה בשימוש, מתוכם
5.3 ג'יגה הם קש של הדיסק. בעיקר של הדיסק, יש פה עוד קצת קשים, אבל בעיקר כאילו, המחשב שלי אומר, יש לי רם שהוא לא בשימוש. לא חבל, בואו נהפוך את כולו לקש של הארד דיסק. כל פעם שמישהו קורא מהארד דיסק, נשמר את זה בקש. אם צריך יותר רם, נעיף את הדבר ישן מהקש. אבל פעם הבאה שמישהו יקרא מהארד דיסק, סביר שזה יהיה ממקום שכבר קראו או כתבו אליו לאחרונה. ולכן יש לי את זה בקש, ואני בכלל לא צריך לגשת לארד דיסק. דוגמה מדהימה לכמה טוב זה עובד. נגיד שאני רוצה לעשות find לתיקייה נקודה git, ולספור כמה קבצים יש בה. אוקיי, זה ממש קצת. בואו נעשה find לתיקיית האבא שלי, שהיא תיקייה עצומה. זה הולך לקחת זמן מה? פעם הבאה שאני אריץ את זה, זה ייקח שנייה. כי הכל יהיה כבר בקש של הארד דיסק במערכת ההפעלה שלי. נכון שבחרתי משהו קצת גדול מדי? בואו נגביל את עצמנו לאיזה תת-תקיעה בגודל סביר. עכשיו אנחנו קוראים מהדיסק את כל עץ הקבצים של תקיעה די גדולה, וסופרים, וזה לוקח הרבה זמן. אבל פעם שנייה שאני אעשה את זה, זה ייקח כלום זמן. אוקיי, פעם שנייה. הרבה יותר מהיר, נכון? לא הייתי מספיק לתת את כל ההסבר הארוך הזה. כי המון דברים יושבים כבר בקש של מערכת ההפעלה. בעצם לפני שאני אעבור שקף, אני אגיד עוד דבר חשוב. מערכת הקבצים שלנו מאוד מאוד קשט, וזה מאוד מאוד מועיל, כי מערכת הקבצים בסוף, מה יש שם? יש שם מערך גדול על הארד דיסק של, כאילו, של נודס באיזה מין מבנה נתונים עצי כזה. יש תיקייה ויש קובץ, ויש דאטה בתוך קובץ, כן? כאילו זה מין כזה בלוקס שווה, לא יודע, root block ו-directory block ו-file block ועוד directory block ואולי עוד כמה קבצים. בכל אחד מהם יש הרבה דאטה, כן? ואז אולי פה יהיה קצת data block, איזה בלוק שמכיל דאטה. וכאילו, ואולי אחרי זה יהיה עוד איזה קובץ, לא יודע. ככה, זה סכמה סבירה של מה נמצא על הארד דיסק שלנו, מבחינת מערכת הקבצים. וכשאני רוצה לקרוא, נגיד, את הקובץ C, documents, שם שלי, file.pdf, אז מערכת הקבצים קודם כל קוראת את הבלוק של C, שנקרא root block, ואז שם כתוב שב-C יש את התיקיות הזאת והזאת, שהכתובות שלהם הם 1 ו-3, כן, אז היא בהתחלה תלך לבלוקס 0, שזה ה-root block, ואז היא תלך לבלוקס 1, שזה ה-directory block שהיא רוצה, documents, ואז, לא יודע, הוא אולי יצביע על בלוקס 80, שהוא root block C, directory block documents, זה יכול להיות דירקטורי בלוק אהור, ופה כתוב רשימה של קבצים שיש בתיקייה הזאת, ובאיזה בלוק הם מתחילים, ואז נגיד, וסליחה, איזה בלוק מייצג אותם, ואז אולי תלך ל-234 שהוא פייל בלוק של file.pdf, ומה כתוב בפייל בלוק הזה? כתוב שבלוקים, 100, לא יודע, 156 עד 158 מכילים את הדאטה. אז היא תלך לבלוק 156, וזה יהיה הדאטה בלוק הראשון, ואז ל-157, ואז ל-158, ואלה היו בלוקים של הקובץ שלי. עד פה הכל הגיוני, שאלה הפעולות שעשתה מערכת ההפעלה כדי למצוא את הקובץ הזה ולקרוא את התוכן שלו.
רגע, אני שואל אתכם, אבל בדיוק נצטרכו לי אוזניות. עד פה הגיוני? כן. כן, קול. אחרי זה אני אבקש את C-Documents, עבור data.txt, ואז היא תרצה לעשות את כל זה, חוץ מזה שכאן זה יהיה data.txt, והוא יהיה בבלוק, לא יודע, 235. ואז היא תלך לכל מיני בלוקים, ואיזה מגניב, כל הבלוקים האלה כבר יהיה לה אותם בקש. זה הרבה יותר טוב מאשר להתחיל לקבל החלטות כמו את מבנה התיקיות שלי בואו נשמור ברם, אבל את הקבצים שלי בואו נשמור על הדיסק וכל פעם נצטרך לקרוא מהדיסק. וזה גם נותן את היתרון שבמקרים שיש קובץ שקוראים ממנו הרבה, אז הוא יהיה כבר בקש. בעצם במנגנון אחד מאוד פשוט, על ידי זה שמערכת ההפעלה קיבלה את ההחלטה לתקוע את הדאטה ואת המטה דאטה באותו מבנה נתונים על הדיסק, היא שמה קש אחד, והוא לפי recently used בצורה טובה, עושה את הדבר הכי פרפורמנט, שעושה הכי הרבה אופטימיזציה, ואנחנו הכי שמחים ומגניב לנו. זאת תמונת ארכיטקטורה של ארכיטקטורה של ויקיפדיה, שלקחתי מהדף הזה. בואו נראה מה יש פה. אנחנו פונים לוויקיפדיה, קודם אנחנו עושים DNS, כמובן שאנחנו לא באמת הולכים לנאים סרבר של ויקיפדיה, כי יש איזה 8 שכבות של קאשינג של DNS לפני שאנחנו מגיעים לשם, שהאחרונה היא בראוטר של... האחרונה היא במחשב שלנו, כנראה שמוקדם יותר היום כבר פנינו לויקיפדיה, אז אנחנו זוכרים. כאילו, אם אני אלך לקשר לדפדפן שלי, about DNS אני חושב זה נקרא, about network, ניתן אז השטג DNS. לא, הוא לא רוצה להגיד לי איזה דברים קשט. לא נורא. אבל אני מבטיח לכם שבקש של הדפדפן שלי כבר יש את ה-DNS של ויקיפדיה, את הכתובת IP שמתאימה לזה, ואם לא, אז הוא יביא את זה מהראוטר שלי, ואם לראוטר שלי אין את זה, אז הוא יביא את זה. מערכת ההפעלה, יש לך את זה קודם. הדפדפן משתמש בשביל מערכת הפעלה. אוקיי. קליר הוסט קאש. הראוטר יביא את זה מהספקית, הספקית תביא את זה משרת גדול כלשהו, והשרת הגדול כלשהו יביא את זה מויקיפדיה. אם צריך. כל אחד מהם יש לו, לא יודע, איזה time to live של שעתיים, של אם הוא באה לאחרונה, כאילו של אחרי כמה זמן הוא יבקש שוב מאבא שלו, ולכן כשאתם מחליפים שרת ומשנים את ה-DNS שלכם, זה יכול לקחת עד 48 שעות להגיע לכל היוזרים, וזה מעצבן ממש, ואני שונא את זה. ואז אחרי שהוא קיבל את הכתובת IP, הוא יפנה אליה ויבקש אליה בקשת HTTP, ETA זה load balancer טיפש, שמעביר לאחד מה-caching proxies, שיש הרבה כאלה. שמה הם עושים? הם פותחים את ה-SSL, ואז הם נותנים קש של הדף, יש להם varnish, שהוא איזה HTTP קש כזה, שכאילו, הוא יכול לפנות לשרתים להביא אשכרה את הדף, אלא אם ביקשו את אותו דף בזמן האחרון, ואז הוא פשוט יביא את אותו דף מהרם שלו, או מהדיסק שלו, או משהו כזה. כמובן שב-HTTP, בפרוטוקול, יש הרבה התייחסות לקשינג, והרבה דיבור על כזה, כל דף, כמה time to live יכול להיות לו, איך אנחנו יודעים אם הגרסה שכבר יש אצלי טובה, או ש... צריך להביא מהאבא, אחרי כמה זמן להביא מהאבא וכולי. וכמובן שגם בדפדפן שלי יש מקומית HTTP קאש, כאילו שפשוט שומר קבצים נפוצים לדיסק. נגיד אם אני עכשיו אלך לוויקיפדיה, לדף הראשי של וויקיפדיה, אז אני אבקש כל מיני בקשות. ואם אני אז אכנס לויקיפדיה האנגלית, אז אני את הלוגו של וויקיפדיה כבר לא אביא, כי הוא כבר נמצא על הדיסק שלי. וגם את הבולט אייקון אני לא אביא, כי הוא כבר על הדיסק שלי. וכנראה שיהיו, אם אני אעשה עכשיו F5 נגיד, ריפרש, אז הדף הראשי של וויקיפדיה, איפה הוא? אוקיי.
אוקיי, זה היה אפילו בממורי קש כבר הלוגו עכשיו. בפעם השנייה. אבל לא, אני רוצה דווקא את הדף הראשי. /main page. הנה, זאת הפעם הראשונה או השנייה שאני מבקש אותו? השנייה. מה קרה? אני שלחתי בקשה, אמרתי, אני רוצה את זה מיידי. טוב, נראה שאני לא זורם איתו. והוא אומר לי, היה קש שיט בפרונט, כלומר, הוורניש קש הזה, מצא את הדף הראשי ושלח לך אותו. לא הגעתי לבקאנד קש, לא הגעתי לדאטאבייס, לא הגעתי ללקרוא מכל מיני דברים. קיבלתי את זה מהוורניש. לפעמים, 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 קורה שאני מבקש דף סופר מוזר, לא יודע, קש מיס. איפשהו כאן הולכת להיות הפנייה לקש מיס, קש מיס. והוא אומר לי, מבחינת קשים, קש טיימינג, לא, עבר לי שלא מכיל את הקש מיס שלי. אופרה חזה? לא יודע, אני מנסה לחשוב על משהו שלא מבקשים הרבה. אבל אתה העלבת פה הרבה אנשים. כן, כן, אני אכן העלבתי פה הרבה אנשים. אני לא טוב בזה. אני מצטער, אני לא יודע מה אנשים לא אוהבים. אוקיי, זה נראה כמו סרט כלשהו. ואיזה סרט שלא הרבה אנשים אוהבים? תבקש שערך לא קיים. יצאו פה רס סינדרום. אופה! אהה! עברני שלנו פספס. והיה צריך ללכת אשכרה אחורה ו... אבל כמו שאתם מנחשים, זה לא קורה הרבה, וויקיפדיה חוסכת כל כך הרבה עלויות על ידי לשים פה את הוורניש הזה, שקשה לדמיין אפילו. ואז יש פה עוד איזה בקאנד קאש, שאני חושב שהוא קאש רק של התשובה מהדאטאבייס או משהו כזה, לא יודע. הוא קאש של רוב הדברים, אבל לא כל הדברים, אני יכול ללכת ולחפש, אבל לא מספיק מעניין אותי. ואז כשהוא רוצה להציג לי את הדף, אז הוא צריך לפנות לדאטאבייס. אבל כמובן שלפנות לדאטאבייס זה מבאס, כי הדאטאבייס פנייה אליו היא יקרה. למה שלא נשים קאש של, נגיד, אחרי שפניתי לדאטאבייס, קיבלתי ממנו את הטקסט הזה בסינטקס של ויקיפדיה, ותרגמתי אותו ל-HTML. אז הם שמים פה קאש כזה, שהשרתים שלהם קודם בודקים בו לפני שהם הולכים לדאטאבייס רפליקה. וכמובן שיש להם גם עוד איזה קאש פה של איזה משהו. אני אפילו לא בטוח מה. וכמובן שכשפונים לדאטאבייס, אז זה יהיה לאחד מהרפליקה דאטאבייסים ולא למאסטר. שזה גם אם תחשבו על זה, רידר רפליקאז הם סוג של קאש. כאילו, הם סוג של כזה... אני רוצה לפנות בזול למשאב פחות יקר, שמכיל עותק של הדבר מהמשאב היקר. אנחנו פונים לרידר, ואו שיש לו את המידע המעודכן, או שאין לו, ואז הוא פונה למאסטר ומביא אותו. וככה מערכת עולם אמיתי נראית, מלאה בקשים מכל כיוון, ותיארתי פה רק רבע מהקשים שמשתלבים, שכאילו משתתפים בתהליך האמיתי של להביא לכם דף ויקיפדיה. Obviously, יש פה גם איזה מוצר אנליטיקה, וברור שיש לו 8,000 קשים, וכולי וכולי וכולי, כאילו. It's caches, caches, caches all the way. רם, איך אני מבחינת זמן? נראה לי שכדאי שתחיל לדבר. שאלתי שאלה ומיד האוזניות שלי התנתקו. נראה לי ש... שמעתי? כן. כדאי שתחיל להגיע ל-invalidation. אוקיי, מזל. הנה תמונה של ארכיטקטורה של תוכנה גדולה כלשהי, SQL Server, תראו כמה קשים, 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 קשים בכל מקום, וכולי. אז קשים זה סופר מגניב, כאילו גם כי זה מין קסם כזה שעושה הכל יותר מהיר, אבל גם כי קשים זה סוג של אבסטרקציה that doesn't leak, כאילו אתה שם קש לפני משהו נגיד, הקש לפני מערכת הקבצים שלנו, שלא באמת הולך לדיסק כדי
לשאול איפה הרוט נוד של מערכת הקבצים וכולי. זה קש מדהים, it does not leak, כי אני יודע בדיוק מתי אני כותב בלוק, ואז אני משנה אותו גם בקש, ואז הגישה, הקש תמיד ישקף באופן מלא את, את מה שבאמת קורה בבקאנד מאחורה, כי אני הצרכן היחיד של הבקאנד מאחורה, שהוא הדיסק הרבה יותר איתי, נכון? אבל זה לא תמיד נכון, כי הרבה פעמים יש לנו קש, שכן, אז יש לנו המון פעמים קש, כמו הקש ויקיפדיה הזה, שהוא קש של כמה שרתים שונים, או שיש כמה שרתי קש שונים שפועלים על אותו בקאנד, וכאילו, מישהו יכול לשנות לי דברים ברקע, ואז אני נכנס לבעיה הנפלאה והנחמדה של איך אני מבטיח שכל פעם שמישהו עורך את הדף של אופרה חזה וכותב למאסטר דאטה בעסקן, אז זה מתעדכן לכל אלה וכל אלה וכל אלה וכל אלה וכל אלה, או לפחות נמחק מהם, כדי שכשמישהו יפנה לפה, הוא יקבל קש מיס וילך אחורה אחורה, ויקרא מהמאסטר את התוכן החדש של הדף של אופרה חזה. והאמת שהדבר הכי גדול והכי חשוב שרציתי להגיד לכם על זה, זה שזה קשה. קש אינוולידיישן זה ממש קשה, יהיו לכם המון בגים של קש אינוולידיישן בחיים, לרוב הם יהיו של מערכת מתחתיכם שאתם לא מודעים אליה, ואתם תרקו דם עד שתבינו למה זה קרה, הרבה פעמים הם יפילו את האתר שלכם בפרודקשן, תכירו שזה קיים, תכירו שזה קשה, תחשדו בזה. DNS propagation זה בעיית קש אינוולידיישן קשה שקורית הרבה, נגיד פעם כתבתי משהו לא נכון ב-DNS של אתר שלי, ואז נכנסתי אליו כדי לבדוק וראיתי שזה לא נכון, ואז מיד תיקנתי, אבל כל מי שחלק איתי ספקית אינטרנט, את בזק בינלאומי, כבר היה לו בקש את הכתובת הלא נכונה ב-DNS, והלקוחות שלי במשך שעתיים, אלה מהם שעובדים בבזק בינלאומי, התקשרו אליי בתלונות על זה שהם מקבלים דף לא קיים כשהם מנסים לגשת לאתר שלי. זה היה ממש ממש כואב. ל-DNS לצערנו, אין לנו דרכים טובות לעשות invalidation ולהגיד לילדים, כאילו שקוראים מאיתנו, תקשיבו, הדבר הזה לא בתוקף יותר, תשאלו אותנו שוב אם תצטרכו. בקשים יותר טובים יש, ועדיין זאת בעיה מאוד לא קלה לשים לב כל פעם שאנחנו עורכים משהו ולעשות עם ולידציה לכל הערכים בקש שיכולים להיות תלויים בו. למשל, פעם באינטרנט היה מאוד מאוד נהוג לעשות קשינג לכל מיני תמונות, נגיד ה-Search SVG הזה, הוא תמונה, ולפעמים אנחנו, והרבה רכיבים בדרך הולכים לעשות קש לתמונה הזאת, ומה לעשות, קשינג פרוקסיס באינטרנט, הם לא תמיד חכמים ולא תמיד עושים דברים נחמדים, וגם הרבה פעמים אנחנו רוצים שזה יעשה אינוולידציה אחרי פחות משעתיים, למרות שכתוב פה, לא יודע, ב-ריספונס, קש קונטרול מקס אייד שווה שנה. היינו רוצים לתקן את זה אחרי פחות משנה. ה-best practice כשהייתי נער היה לשים פה שעה, ואז פעם בשעה כל פרוקסי היה מבקש מאיתנו את התמונה, וכאילו מקסימום הוא יקבל תמונה לא מעודכנת בשעה. אבל אז הבנו שאפשר לתת לאובייקטים איזשהו יוניק ID כזה, שיהיה חלק מהשם שלהם, ועכשיו אפשר לתת לדבר הזה שנה, וזה עדיין טוב, כי ברגע שנשנה את התמונה, אז כל דף HTML שמנסה להכיל את האייקון הזה, ישים את השם של הגרסה החדשה שהיא יוניקית, ואנחנו נקבל. יוניק קיז ממש ממש טובים לקשים, זה נהדר, זה נפלא. עוד דברים להגיד על זה, לא יודע, ב-HTTP יש כל מיני מנגנונים שאנחנו לא רואים פה בבקשה הספציפית הזאת, של להגיד לדף למשל, זה ה-MD5 של הגרסה שיש לי עכשיו בקש, האם אני צריך ממך גרסה חדשה או שהגרסה שלי טובה, קיים בפרוטוקול, כל מיני דברים של age וזה וזה וזה, וכל מיני דרכים שונות לממש את הדבר הזה, אבל הוא סופר שימושי ושווה להכיר שהוא קיים. אנחנו יכולים לממש כזה בעצמנו גם למנגנונים אחרים. איפה זה נמצא?
למשל, גישה אחת היא, היא כאילו, אוקיי, לא, זה בייסיקלי אותו דבר, רק שהם איכשהו תוקעים טיימסטמפ בכל הקשים של כזה חתיכות מהפרויקט שלהם, לא יודע, לדבר הזה הם עושים קש, מי הפרצופים בפרויקט? והם עושים לו קש ששמור בכל האובייקטים שמשתמשים בזה. ולהם זה נראה נפלא, לי זה נראה גיהנום. אבל הם איכשהו מצליחים לעשות עם הדבר הזה מלא קשים ולידיישן, ושהכל יעבוד ולא יהיה להם מציק. אבל הבטחתי לעצמי לא להיכנס לפרטים של הדוגמה הזאת. אז אני לא אכנס לפרטים של הדוגמה הזאת. אני כן אגיד שסטייל קש הזה מבאס, כבר אמרנו DNS, כבר אמרנו... נורא מבאס שהקליינטים שלך תקועים עם קשט ורז'ן של הג'אבסקריפט שלך, ואתה לא יכול להגיד להם, תתקנו כי הבראוזר לא טורח אפילו לשאול את השרת, והקובץ שהג'אבסקריפט הישן מחפש כבר לא נמצא על השרת, כי העלית גרסה חדשה, אז עכשיו הלקוחות האלה מקבלים שגיאות במשך שעתיים עד שהקשט שלהם יעשה invalidate אוטומטית וישאלו אותך שוב. יש מקרים יותר גרועים, הבטחתיים, שמישהו מצליח לעשות קש פויזונינג, שמישהו מצליח איכשהו בצורה זדונית לסדר דברים ככה שפעם אחת השרת קש המשותף לו ולעוד הרבה אנשים יקבל תשובה לא נכונה כשהיא עוד לא קשת, ואז יעשה קש לתשובה לא נכונה, ואז הוא יחזיר לכל היוזרים את התשובה לא נכונה, למשל ב-DNS, DNS עובד על UDP, ופעם לא היה שם אף מנגנון הבטחה, ובגדול אנשים יכלו לשלוח בקשת DNS לשרת לא פופולרי, שעוד לא נמצא בשרת DNS הגדול של הספקית, ולשלוח לספקית תשובות מפוברקות מהשרת שהם יודעים שהיא הולכת לשאול אותו מה הכתובת של הדף הזה. ואז הספקית הייתה מקבלת התשובה שלהם לפעמים לפני התשובה האמיתית מהשרת, ואז היא הייתה שולחת אנשים לדף של התוקף, שזה הזיה. כאילו זה ממש הזיה, הייתי יכול להשתלט על abcde.google.com ולהגיש משם דפים שלי. היום יש קצת יותר מנגנוני הבטחה שעושים את זה הרבה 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 יותר קשה, אני לא חושב שבלתי אפשרי עדיין. אני מאמין שעדיין קורה ב... in the wild DNS poisoning. כל דבר אפשר היה לעשות cache poisoning ל-HTTP. יש גרסה מדהימה בשביל זה, שבה אנחנו מנצלים את זה ששרת מטומטם, משתמש ב-user input באיזשהו header, ואז כאילו אני עושה get slash, לא יודע, סימן של הפרם שווה text string, ואז הוא עונה לי 200 אוקיי, content type נקודותיים, attack string, ואז אני אומר, וואו, ופה יש כאילו data, ואני אומר, וואו, הוא משתמש באטאק שלי ל-content type? מגניב, אז אני אשים פה attack string slash n slash n malicious data slash n slash n ואז הוא יענה לי attack string enter enter malicious data enter enter ואם ביני לבין השרת הזה יש קש של הספקית נגיד אז הקש של הספקית יגיד, אוקיי, מישהו פנה לסלש של האתר הזה, קיבל בחזרה תשובה אוקיי עם malicious data, וכשיוזר תמים יעשה get slash לאותו שרת מאותה ספקית, אז הוא קבל בחזרה malicious data. וה-malicious data הזה יכול להיות נגיד JavaScript שמנצל פרצה בדפדפן ומשתלט לו על המחשב, או JavaScript שלוקח את ה... לא יודע, שעושה phishing, ששם שם חלון לוגין ושולח לתוקף את היוזר והסיסמה, או דברים נוראים כאלה. עוד מקרה זוועתי של בעיות עם קשינג,
שהוא לא בדיוק בעיית קשן ולידיישן, הוא ספקטר. דבר מזעזע שקרה, אני חושב, ב-2017, ונפל על העולם אוקיי, 2018. נפל על עולם ההבטחה כן, שניהם, אבל ספקטר הוא המעניין בעיניי. מלדאון הוא איזה באג ספציפי אצל אינטל, שהם לא ממשו את הקשים שלהם כמו שצריך, בסדר. ספקטר זה פשוט בעיה נוראית. כי ה-CPU שלנו רוצה לרוץ מהר, ולפעמים יש... אז הוא רוצה לרוץ קדימה, הוא לא רוצה להריץ הוראות לפי הסדר, הוא רוצה להריץ גם את ההוראה הבאה ואת זו שאחריה. אבל לפעמים יש איזה איף, והוא לא יודע אם ללכת לחצי הראשון או לאלס, אז מה שהוא עושה זה הוא מנסה לנחש איזה מהם יותר סביר, נגיד הוא זוכר שבשורה 54 לרוב לקחו את האלס, אז בפעם הבאה הוא ילך לאלס. ואז חוקרי הבטחה ממש מגניבים גילו את הדבר הבא, אם פה באלס אני תוקע גישה לזיכרון, כתובת שאסור לי לגשת אליה, כתובת protected address. איך בדיוק זה עובד? האמת, זה מטריק שאתה מחפש את זה? כי אני הבנתי כראשון איך ספקטר עובד בזכות ההרצאה שלך לפני כמה שנים. וואלה, עשיתי הרצאה על ספקטר? כן, בפייוויב. אני מניח שזה לא היה מוקלט, אבל בוא נגיד... זה לא ספק דבר מטורף. anyway, ניגשים לכתובת שלא אמורה להיות לגישה אליה. המעבד הולך לכתובת הזאת וניגש אליה, וחוטף שגיאה. כאילו, קודם כל הוא ניגש לכתובת הזאת ברם, מה שאומר ש... עכשיו הכתובת הזאת נמצאת בקש של המעבד, אבל אז הוא חוטף שגיאה, ושגיאת כאילו הבטחה ורוצה להרוג את הפרוסס, אבל אז הוא מגלה שבעצם A היה קטן משמונה וכל הדבר הזה קרה רק בחלום שלו, כי בעצם אנחנו הולכים לכאן, לברנץ' הזה, ולא קרה שום דבר מעניין והכל בסדר. ואז אני יכול... לעשות קש טיימינג, לבדוק כמה זמן לוקח לגשת לכתובת הזאת, ולפי זה לדעת האם זה היה, אני קצת מבלבל פה דברים, זה לא באמת בדיוק מה שקורה שם, אבל אני יכול לבדוק האם זה נמצא בקש או לא, ולפי כמה זמן לוקח למעבד לקרוא משם, או לחטוף השגיאה, או משהו כזה, ולפי זה אני יודע מה היה כתוב שם. וככה אפשר אשכרה לקרוא זיכרון של פרוססים אחרים מכל פרוסס, מג'אווה סקריפט שרץ בדפדפן, כאילו, שזה הזיה, זה מטורף, זה לא סביר בעליל, וזה הופך את בערך, כאילו, זה מפיל את כל חומות ההבטחה בעולם, ואנחנו לא לגמרי לחלוטין יודעים להתמודד עם זה, והמיטיגיישנס שאימצנו מאוד העטו את המחשבים של ימינו, וסופר ממליץ לקרוא על זה, זה ממש מגניב וממש מעניין. אז לפעמים קשים הם ליקי אבסטרקשן, והם עושים המון כאב ראש כשהם ליקי אבסטרקשן. רם, איך אני עם זמן? סבבה, לך על זה. לא, אבל בדקות, אני באמת רוצה לדעת איך אני עם זמן. בוא נגיד עוד 5-10 דקות. 5-10 דקות, סבבה. אז בואו נדבר על לתת שמות לדברים. אין לי הרבה דברים להגיד על לתת שמות לדברים שלא נכתבו כבר בספר Clean Code של רוברט סי מרטין. אני לא מאוד ממליץ על להקשיב לכל מה שבוב מרטין אומר. זה ספר לא מאוד ארוך והוא כותב בו הרבה שטויות, בעיניי לדעתי. הדוגמאות קוד הארוכות שם הן מכוערות לדעתי ואינן המלצה טובה. אבל יש שם כמה פרקים נהדרים ונפלאים, אחד מהם הולך לתת שמות לדברים, ובוב מרטין לימד אותי את רוב מה שאני יודע לתת שמות לדברים. לתת שמות לדברים זה ממש קשה וזה ממש עושה הבדל. כמתכנתים, העבודה העיקרית שלנו היא לתקשר לא עם מכונות, אלא עם מתכנתים אחרים. כשהדוגמה הכי טובה למתכנת אחר
היא אנחנו עוד שבועיים שבאים לקרוא את הקוד הזה. ושמות טובים עושים את כל ההבדל בין בסיס קוד שאני לא מצליח להתמצא בו, לבסיס קוד שאני מתמצא בו במאמץ אחרי שקראתי את כל התיעוד וכל ההערות, לבין בסיס קוד שאני פשוט יכול להיכנס לקובץ הקראי פה, בו ולדעת מה הולך ולהיות סבבה ולעשות שם שינוי. ולכן זה מאוד מאוד חשוב ללמוד לתת שמות טובים לדברים. כנראה שעצה מספר אחד והכי חשובה היא, תשאלו את עצמכם האם נתתם שמות טובים לדברים, ואז תשתפרו בזה עם הזמן. מעבר לזה, כאילו אנחנו קוראים קוד הרבה יותר משאנחנו כותבים קוד, אז שמות כמו H זה ממש היום ונורא. אנחנו חושבים שאנחנו חוסכים כמה שניות כשאנחנו כותבים קוד, כמה הקלדות של אצבע על מקלדת, אבל כמות המאמץ הנוסף לראש שלנו כשנחזור לקוד הזה עוד שבועיים, תעלה לנו דקות ולא שניות, וזה ממש שווה את זה לתת שם שיותר מתאר את מה שזה עושה. וגם מתאר את זה בשפה הנכונה של מה שמעניין את הקורא לדעת על זה. נקודה, כאילו, הקוד סמל שאני הכי אוהב לזהות את זה, הוא כשאני מרגיש שאני צריך לשים הערה על משהו. אם יש מקום שיש בו הערה שמתארת מה קוד עושה, וזה יכול להיות שם של אינט, וזה יכול להיות שם של פונקציה, וזה יכול להיות שם של קלאס, וזה יכול להיות שם של קובץ, אני שואל את עצמי תמיד, האם שם יותר טוב היה פותר את זה? אם יש לי חתיכת קוד שיש לפניה הסבר על מה עושה חתיכת הקוד הזאת, אני תמיד אשאל את עצמי, האם יכולתי במקום ההערה הזאת שאומרת internal function that checks cache and only calls func on miss, אני שואל את עצמי, יש פה תיאור של מה הקוד שלי עושה, אולי אני אתן לזה שם יותר טוב במקום, ואז אני לא אצטרך את השורה התיעוד הזאת. call func unless in cache. בום, לא צריך הערה. למה זה טוב למחוק הערות? הרי באוניברסיטה תמיד לימדו אותנו כמה שיותר הערות טוב. נקודות כל פעם מהמבחן, כל פעם שלא כתבנו הערה על כל פונקציה, נכון? אני שונא לכתוב הערות על פונקציות. למה אני צודק והמתרגל באוניברסיטה טעה? כי קוד משתנה. והערות הם הסוג של קוד שהכי קל לו להיות סטייל, לצאת מלשקף את מה ששאר הקוד עושה. ממש קל, לא יודע, לשנות את הדבר הזה להיות איזה משהו יותר מסובך, שעושה גם עוד כמה דברים, ולשכוח לשנות את זה. כי זאת הערה. היא כתובה פה באפור ולא תופסת תשומת לב, ואולי השינוי הרלוונטי לא קרה פה, אלא באחת הפונקציות שהדבר הזה קורה לו, אבל שמות זה משהו שאנחנו כמתכנתים עובדים איתו כל הזמן, אז זה הרבה יותר יציק לנו כשהשם לא משקף את מה שהקוד אשכרה עושה. ולכן שם יותר טוב למשתנה, בגדול תמיד יותר סיכוי שהוא יתעדכן כשהקוד מתעדכן, מאשר הערה מעל השם שמתארת מה הוא עושה. אבל המקרה העוד יותר נפוץ של זה הוא כאילו פונקציה ממש ארוכה שעושה מלא דברים. לא יודע, פונקציה ממש ארוכה שעושה מלא דברים. def, איזה מקרים אני נתקל כל הזמן? read and parse שקוראת, כאילו read data from file, או נגיד אפילו calculate file path, path שווה base dir, לא יודע, os path join base dir file name plus נקודה ext,
if file name, אם יש forward slash in file name, אז אנחנו לא עושים כלום, אחרת אנחנו עושים את זה, ואז אחרי זה אנחנו רוצים לקרוא את הזה, אז כאילו, while, לא יודע, with open path as f, while to, while, לא יודע, not f.eof, אני לא באמת זוכר איך כותבים פייתון, אבל זה לא מאוד חשוב. אז f.read, איזה גודל סביר כזה, ואז נפרסר אותו, נגיד for line in text נקודה split lines, ואז נעשה עם זה קצת דברים, נכון? לא יודע. m שווה r נקודה match line, לא יודע, איזשהו regex פסיק השורה הזאת, וכל מיני דברים. אני מסתכל על פונקציה כזאת, ואני אומר, יש בה חתיכות, וכל חתיכה יכולה להשתנות ביחס להערה הזאת. כאן יהיה כתוב parse data, parse chunk of data. כל ההערות האלה הן code smells מבחינתי, כי כל אחת מהן יכולתי להחליף ב-path שווה calculate file path. ואת זה אני מוציא לפונקציה נפרדת. ריטרן זה, ריטרן פייל נאים. גם את זה יכולתי, במקום שתהיה פה הערה מטומטמת שאומרת אותו דבר כמו שם הפונקציה, להגיד, כאילו טוב, כנראה שאת הדבר הזה הייתי משאיר פה, אבל את זה הייתי מזיז ל-parse chunk, טקסט. ואולי את זה הייתי מחליף באיזשהו איטרטור כזה, for chunk in read in chunks path, ונכון, הפונקציה הזאת כבר לא צריכה הערות, אין אף הערה שהפונקציה הזאת צריכה, היא כתובה באנגלית, הכל בה אומר בדיוק מה היא עושה. ואם אני אשנה את מה שזה עושה או מה שזה עושה, ואשכח לשנות את זה כאן, אלא אשנה את זה רק נגיד כאן, ואשנה פה את השם, אז יהיה לי סינטקס ארור, כי ה-calculate file path הזה לא קיים יותר. אז זה הרבה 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 יותר טוב להשתמש בשמות טובים מאשר בהערות, וכל פעם שבא לכם לכתוב הערה שמתארת מה הקוד עושה, תשקלו איך אתם יכולים להוציא חתיכה לפונקציה, או סתם לשנות שם כדי שיהיו שמות יותר טובים. עדיין תכתבו מלא מלא הערות על למה הקוד עושה. Sometimes we get path already calculated here because of component, ככה וככה. מה שנקרא, הערה הזאת נכתבה בדם, אל תוריד את האיף הזה, אחרת יהיו באגים, למרות שהוא נראה מטופש. עוד דבר קטן וחכם שבוב מרטין לימד, זה שאורך של שמות should correspond to variable scope. כלומר, אין תשובה אחת נכונה תמיד להאם אני רוצה שהמשתנים שלי יהיו A, B, או input two variables and return some of their two variable input, שמקבל the first variable the second variable which will be added to the first, כן? זה לא שיש sweet spot באמצע שהוא טוב לכל המשתנים שלי, זה שזאת שאלה של איך אני משתמש במשתנה הזה, מה התפקיד שלו במחזה. אם המשתנה הזה הוא דמות ראשית, שנמצאת בכל מקום ומשתמשים בכל הזמן, זה מה שאני הולך לקרוא לו בהמשך magic. אבל לרוב משתנה הוא או מקומי לפונקציה קטן כזה, נגיד chunk, זה משהו שמשתמשים בו רק כאן. אז אפשר לתת לו שם מאוד קצר, כמו מילה אחת, צ'אנק. אם המילה צ'אנק באנגלית הייתה, לא יודע, discombobulation, אז כנראה שהייתי אפילו מרשה לעצמי לקרוא לדבר הזה D, כי זאת מילה ממש ארוכה,
הזמן שלוקח לקורא לקרוא אותה לא שווה את ההבנה מתוך זה של מה זה עושה. בסוף תמיד המטרה שלי זה שהקורא יבין את הקוד שלי בקלות. אם זאת פונקציה סופר מקומית שמשמשת רק פה בפנים, name to pass זה שם יותר קצר, ואני ממש סבבה עם זה. אם זאת פונקציה שהולכת לשמש בכל מיני חלקים של הקוד, אבל היא נדירה, אז אני ארצה, זה לא ברור file pass של מה, אז אני ארצה פונקציה ארוכה יותר, כמו calculate data file pass, או לא יודע, temporary data file pass. בעצם אם שחקן הוא דמות משנית בהצגה שמופיע פתאום בכל מיני מקומות, אני רוצה שכל שימוש בו יגיד לי את כל מה שאני צריך לדעת על מה הוא עושה. זה קצת מזכיר לנו קשים, נכון? אנחנו רוצים שהקש של המתכנת בראש ישמש לדברים החשובים, ולא ישמש לשחקנים משניים שצריך לקרוא אותם רק פעם אחת. יש עוד הרבה דברים שבוב מרטין אומר על זה, ואני ממליץ למצוא באינטרנט סיכום קצר של מה שהוא אומר, אבל אין לי הרבה זמן, אז אני אדלג על זה, ואני אגיד רק, מה שלימד אותי לתת שמות טובים לדברים, זה לתרגל בתקופה מסוימת TDD קשיח, Test Driven Development, מסוג אדום ירוק ריפקטור, כלומר, קודם לכתוב טסט, ואז לכתוב פונקציה מינימלית שמקיימת אותו, ואז ברגע שהטסט עובר, אחרי שכתבתי קודם את הטסט, ראיתי שהוא נכשל, אז את הפונקציה ראיתי שהיא מצליחה, עכשיו מותר לי לשפר את הפונקציה קצת. הסיבה שזה שיפר מאוד את יכולת נתינת השמות שלי, זה שעכשיו תמיד נתתי שמות לא בתור יוצר הפונקציה, אלא בתור קורא משתמש הפונקציה. כלומר, קודם חשבתי מה תהיה המשמעות של, כאילו, ניגשתי לכתוב קוד גדול, נגיד את read and parse, לא התחלתי מלכתוב read and parse ולהיכנס לפרטים. מה זה read and parse, איך זה עובד, אלא התחלתי bottom down. קודם אמרתי, ממה מורכב read and parse? אז basically, קודם כל צריך calculate file name, ואז אני רוצה לקרוא את הקובץ, דאטה שווה read file שמקבל פאס, ואז אני אחזיר את פארס של דאטה. ניגשתי לזה מאוד טופ דאון, קודם נתתי שמות לדברים וניסיתי להיות הכי מינימלי והכי כאילו לא להיכנס לפרטי המימוש, כי אני רוצה להיות עצלן ולממש רק אחר כך. ואחרי שלדברים היו שמות שטובים למי שמשתמש בהם, אז נכנסתי לממש אותה. בניגוד להתחיל לכתוב read and parse, וקודם לכתוב את כל התוכן שלה, ואז להיזכר שאולי אני רוצה להפריד אותו לתתי פונקציות. כאילו, עוד דבר מעניין שרציתי להגיד על זה, רגע, למה המוזיקה הפסיקה? מוזיקה הפסיקה זה אומר שאתם... עוד דבר שאני רוצה להגיד על זה, הוא על עניין ה... טוב, זה בעצם לא naming things, אז אני לא אגיד את זה. אבל במשפט, בוב מרטין מאוד מאוד ממליץ גם שכל פונקציה תטפל ברמת אבסטרקציה אחת. שפונקציה שיודעת פרטים על OS path לא תדע פרטים על parsing. ושפונקציה שיודעת פרטים על file open לא תדע פרטים על OS path. ולכתוב דברים ככה מאוד מאוד עוזר לזה, וגם עוזר להצטרך לתת שמות טובים לדברים. לתת ידי חובה אני גם אגיד, חבל לתת שמות כמו FN או file name, כשאני יכול לתת שם כמו file name. באמת שהכמה אקסטרה אותיות האלה לא שוות את הקצת מצמוץ של הבן אדם שמנסה לקרוא את הקוד, מה שיקרה הרבה יותר פעמים משאתם כותבים את הקוד. יוצאי דופן, SRC,
דסט, איי, ועוד 2-3 כאלה שאתם בטח יכולים לתת לי. עדיף לכתוב SRC דסט ואיי מאשר source, destination ו-index, כי אנחנו כמתכנתים מדברים את המילים האלה יותר בקלות משאנחנו מדברים את המילים האלה. פשוט אומר לי יותר טוב מה זה הדבר הזה, מאשר אם היית כותב index. מה זה index? נכון, index זה I. תרומה שלי לאומנות מדינת השמות, שלמדתי מלקרוא את הקוד של פרויקט חמוד בשם Camping RB של Why the Lucky Steve, שהוא מתכנת הרובי האהוב עליי. זה הגיוני בכל פרויקט לקחת קונספט אחד ממש חשוב, שנמצא כל הזמן מאוד מאוד חזק בכל כל הפרויקט ומשתמשים בו כל הזמן, לתת לו שם קסום, כמו R נגיד, שם של אות אחת, או שם שאתם המצאתם, או whatever, ולכתוב ברידמי של הפרויקט, כדי לקרוא את הקוד של הפרויקט הזה, אתם צריכים להכיר את הקסם האחד הזה. אבל באמת, קסם אחד לפרויקט, יותר משניים, שלושה, והפרויקט שלכם נהיה אוסף של חידות סודוקו שאנשים לא יודעים לפתור, ואף אחד לא צריך לקרוא את הפרויקט. זהו. אני הייתי אהור. זה היה... וואי, אני רואה שהרם מוחא לי כפיים, איזה כיף. אני הייתי אהור, זה היה 50 ומשהו דקות בטח, על cache invalidation and naming things, ואני מקווה שלמדתם משהו.